עושים בערערה כדי לפתור את מצוקת הדיור הקשה. אחרי שנים שלא הרחיבו את הבנייה ביישוב, בקרוב התחילו לשווק שם כ-300 מגרשים. אחמד אבו סוויס עם הפרטים. מחנה, מחנה פליטים. העברנו את מחנה פליטים מחברון, מעזה לפה, למדינת ישראל. צפוף מאוד לסולימאן ומשפחתו בביתם, אבל עבורם זה ערעה במאותו. בבית הזה 120 מטר זה שתי משפחות. זה הבית אולי הנורמלי ביותר כמעט בערערה. יחסית לבתים אחרים זה אחרת לגמרי. מצוקת הדיור של סולימאן היא בעיית הבעיות של רוב התושבים כאן בעררה, יישוב שנבנה לפני כ-30 שנה כדי לאכלס את מי שבונו מהשטח שעליו הוקם שדה התעופה צבאי נווטים, אבל מאז כלום לא צמח כאן. מ-81 עד היום לא הייתה שכונה חדשה שתפתור את הבעיה של התושבים. היינו רק בשכונות ותיקות. האמת, הכל היום מצוקה, הכל מלא. המצוקה היא גדולה מאוד. ערערה מתפרסת על שטח של אלף דונם, וכרגע היא בנויה על אלפים דונם בלבד. היום, אחרי שחגיגות חריגות הבנייה חוסלו, כל חלקה טובה לבנייה מוסדרת, התבשרו התושבים על כוונת המועצה לשווק בקרוב כ-300 מגרשים. קודם כל, התוכניות היום מופקדות בוועדה מחוזית. אנחנו מחכים לסיום הפקדה. ואז בתיאום עם המנהלת, הבדואים נעשה תיק שיווק, תיק שיווק לכ-330, יוחדות דיור, הכל מודרני. אחרי עשרות שנים של יובש בירוקרטי, הפרויקט החשוב הזה הוא בהחלט פריצת דרך משמעותית. אי אפשר לפתח את היישובים, אי אפשר להרחיב אותם אם לא יגמרו תביעות הבעלות, וזה לא רק כאן. כל היישובים במגזר, באזור הדרום, יש להם בעיות של תביעות בעלות. יש יישובים שאתה לא יכול לבנות אפילו בית ספר. אבל הביקוש למגרשים גדול יותר ממה שיש לערערה להציע לסלימן וחבריו, ולזה הזמן להתחיל לחשוב גם במגזר הבדואי על בנייה לגובה.